זהו רגע השיא של אחד התרגילים הצבאיים הנדירים שלקחו בו חלק לוחמי חטיבת הצנחנים של צה"ל מעבר לים, אחד עם צנחנים מצבא ארצות הברית. עומדים מאחורי 40 לוחמים של חטיבת הצנחנים, אנחנו הולכים לבצע תרגיל, להמריא פה בגרמניה ולצנוח מעל אדמת פולין בשנת ה-70 למדינת ישראל. מבחינתנו זכות גדולה, כבוד גדול, גם שיתוף הפעולה וגם האירוע הסמלי. הבוקר הסתיים תרגיל ה-Swift Response של הפיקוד האירופי של ארצות הברית על אדמת גרמניה ופולין. התרגיל השתתפה פלוגת לוחמים מחטיבת הצנחנים, תרגלה יחד עם חטיבת הצנחנים 173 של הפיקוד האירופי של צבא ארצות הברית. גורם צבאי אומר, שילוב שתי החטיבות הצומחות הוא לא רק נדיר, נדבך נוסף בשפה המשותפת של שני הצבאות. All these allied nations working together so we can exchange SOPs and the way we do stuff. Our tactics, and the more we incorporate that, it's going to be better off for when we have to face a threat to work together so that we can actually do that proficiently. בסיום התרגיל התבצע מעמד החלפת כנפי צניחה בין לוחמי חטיבת הצנחנים ולוחמים הצנחנים של חטיבת 173 האמריקאי. זו הפעם הראשונה שצהל לוקח חלק בתרגיל בינלאומי של הפיקוד האירופי של ארצות הברית בחול. בצהל אומרים, כעצם השתתפות בתרגיל מעידה על חוזק שחטיבת הצנחנים משדרת לצבאות בעולם. Innanzitutto per noi italiani è un motivo di grande orgoglio lavorare con tante altre nazioni perché ci permette di poter standardizzare la nostra, le nostre procedure tecnico-tattiche e proprio per via di questa attività è importante comunque partecipare e vedere le altre nazioni come effettuano le loro procedure. ברמה האופרטיבית צריך לומר, תרגיל מהסוג הזה אולי נדיר, אולם בתרחישי היחוס הוא לא בלתי אפשרי. אפשר רק לדמיין איך, מתי ואיפה עלולים למצוא עצמם צנחנים מצה"ל ומצבא ארצות הברית צומחים יחד ומכריעים אויב משותף. The camaraderie between the countries getting close together and then hopefully you guys will come work with us outside of Israel many more times.